נלמד ביחד שיחה של הרבי מליקוטי שיחות חלק י, פרשת תולדות, עמוד 72. השיחה בעצם מדברת על פסוק בפרשתנו, ובשיחה יש חלק פנימי שמדבר על עניין יסודי ועיקרי, על המעלה של עבודת האדם, שכביכול האדם קיבל כוחות להוסיף גם על השלימות האלוקית, כפי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן מושלם. בפרשתנו מסופר בנוגע לחפירת הבארות, איך שעבדי יצחק חופרים באר אחת, הפלישתים סותמים את הבאר, וכן בבאר השנייה, עד הבאר השלישית, ויעתק משם ויחפור באר אחרת, ולא רבו עליה, ויקרא שמה רחובות, ויאמר, כי אתה הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. הבאר השלישית, לא רבו, ויצחק קורא לה באר רחובות ומסביר מדוע, כי אתה הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. רש"י מעתיק את המילים ופרינו בארץ, ואומר כתרגומו, ונפוש בארה. כפי שהתרגום אומר, נפוש בארה. פירוש המילה נפוש, גידול, התרבות, פיסיון, דבר מתפשט, נתפשט בארץ. המפרשים מבארים מה רש"י כאן מבאר שהוא מביא את פירוש התרגום. לרש"י היה קשה, הפסוק אומר, ופרינו בארץ. פרינו זה לשון עבר. הפסוק מתחיל בלשון הווה, אתה הרחיב השם לנו. מה זה הופרינו בארץ, לשון עבר? הרי הפסוק מדבר על עכשיו. אומר רש"י, תדע הופרינו, הכוונה לומר לא בהווה, אלא בעתיד. אנחנו נתרבה בארץ. עד כאן דברי המפרשים. אבל קצת דחוק לומר שזו כוונת רש"י. מכיוון שמצינו בתורה פעמים רבות שאות וו בתחילת מילה מהפכת את העבר לעתיד. זה כלל בדקדוק בלשון הקודש. אם כן, שהפסוק אומר הוא פרינו בארץ בוו בתחילת המילה, משמעות הדברים שנפרה בעתיד ואין בזה שום קושייה. מכיוון שבלשון הקודש וו בתחילת תיבה מהפכת את העבר לעתיד. נקודה נוספת שעלינו להבין, מדוע רש"י בכלל מעתיק את המילים בארץ? הרי הוא בא לבאר מה הכוונה הוא פרינו. מה זה פרינו? ונפוש. מדוע רש"י מעתיק הוא פרינו בארץ? ממשיך הרבי בסעיף ב' ומבאר, מה פירוש המילה ופרינו בדרך כלל? המילה פרינו זה מלשון פרי, נעשה פירות. מכיוון שמדובר כאן בנוגע לבני אדם, שהם יעשו פירות, הכוונה היא שהברכה כאן שיצחק יפרה בבנים ובבנות, כמו שלמדנו כבר בפרשת בראשית נוח, פרו ורבו. אבל קשה לומר שהכוונה כאן פרו ורבו, שזה הכוונה פרינו. ומדוע? רש"י מבאר על הפסוק פרו ורבו, פרו הכוונה לומר גם ולד אחד שנולד מתאים לומר פרו. ככה אומר רש"י. המילה פרו, אם אחד מוליד אחד, גם זה נקרא פריון. מה זה ורבו? שאחד מוליד הרבה. כאן בפסוק כתוב ופרינו, בהמשך למילים כי אתה הרחיב השם לנו. וכתוצאה מזה שהשם הרחיב לנו, ופרינו בארץ. לא מסתבר לגמרי לומר שהכוונה פה שאחד יוליד אחד ולא יותר, וזה כוונת הפסוק, כי אתה הרחיב השם לנו. זאת אומרת, אם הכוונה פרו ופרינו,
כמו המילה פרו בתורה, והמילה פרו בתורה מתייחסת גם ללידת אחד, כאן שכתוב הרחיב השם לנו, הרחבה יכולה להיות בזה שיוולד ילד אחד? ודאי שזה לא משמעות הפשוטה של הפסוקים שנאמר כי אתה הרחיב לנו. אומר רש"י, מה הכוונה כאן ופרינו? פרינו הכוונה תפרה, שאחד מוליד הרבה. כמו שקראנו כבר, נקרא בתורה בפרשת משפטים, לא אגרשנו מפניך בשנה אחת, פן תהיה הארץ שממה, מעט מעט אגרשנו מפניך עד אשר תפרה. מה הכוונה תפרה? תתרבה. כלומר שאחד מוליד הרבה. לפי זה, מהי הברכה כי אתה הרחיב השם לנו ופרינו? שיהיה כאן הרחבה גדולה, לא אחד, רבים. האם זה מסתדר שבאמת יצחק אבינו התרבה הרבה? כמה ילדים היו ליצחק? שני בנים, יעקב ועשיו. שואל הילד, כי אתה הרחיב השם לנו ופרינו בארץ? יצחק זכה לברכה פריון רב? שהרבה ילדים יש לו? סך הכל יש לו את יעקב ועשיו. מה תאמר שהכוונה לזרוע אחריו במשך כל הדורות? ושמתי את זרעך ככל הים? אי אפשר לומר כך. כי הפסוק אומר כי אתה הרחיב השם לנו. לנו, כלומר עכשיו, רואים פריון גדול. אומר רש"י, תדע שמה הכוונה כאן ופרינו, שבא בהמשך למילה הרחיב, אין הכוונה לבלדות. כאן הכוונה לומר ונפוש. מה פירוש המילה ונפוש? נתרבה, נתברך ונגדל. בספר בראשית למדנו על הנערות שיוצאים מגן עדן. אחד הנערות שיצאו מגן עדן, הנער הראשון, נקרא בשם פישון. אומר רש"י, מה המשמעות של המילה פישון? הרי בלשון הקודש כל מילה מדויקת. אומר רש"י, על שם שמימיו מתברכין ועולין ומשכין את הארץ, נקרא פישון. כלומר, דבר שהוא עצמו מתרבה ומתגדל, אפשר לקרוא לו בשם פיסיון. כלומר, כאן הפסוק מברך את יצחק שהוא בעצמו יהיה בריבוי וגדלות, כמו שראינו בהמשך הפסוקים. ויגדל האיש וילך הלוך וגדול עד כי גדל מאוד, והיה לו מקנה צאן ומקנה בקר ועבודה רבה. הברכה כאן לא מתייחסת לריבוי ולדות, פריון מלשון פירות וילדים. הכוונה לומר שיצחק יהיה מבורך, הוא יתברך, הוא יתגדל, כולם יתברכו ויתגדלו פה. עד כאן פירוש רש"י ונפוש. כלומר, יש כאן ברכה לגידול וברכה של יצחק בו בעצמו. אם זה כוונת הדברים, מדוע רש"י צריך להביא את התרגום? הרי לכאורה זה הכרח בפשוטו של מקרא. אי אפשר לומר שהכוונה לומר פריון, פרי בטן, כי סך הכל נולד ליצחק ורבקה שני בנים יעקב ועשיו. על כורכך, שמה הכוונה ופרינו בארץ? שהוא יתברך ויתגדל. מדוע רש"י מביא על זה גם את התרגום? שרש"י מביא את התרגום, הוא רוצה להוסיף בזה עוד נקודה. ברוב המקומות שכתוב בתורה פרו, התרגום מפרש פושו. כלומר, גם עשיית פירות. כלומר, גם מתי שאדם מתברך בילדים, הוא עצמו מתגדל על ידי זה. כלומר, פריון בילדים, פריון במשפחה, גורם גם ריבוי וגידול באדם בעצמו. מציין רש"י לתרגום, ללמד אותנו, דע לך, זה שהפסוק כאן אומר, ופרינו בארץ, זה לא מהמקומות היחידים או המקום היחידי שהמילה ופרינו מתפרש לא רק כפריון וכפרי בטן, אלא כגידול אישי ועצמי.
מצינו בתרגום הזה בכל המקומות. בכל מקום שמובא עניין של פריון, התרגום אומר פושו, פושו הפירוש, תגדלו. זאת אומרת, רש"י רוצה להביא מהתרגום, דע לך, שבעצם כל פעם שכתוב בתורה פריון, אין הכוונה רק לפריון, כלומר ילדים, אלא הכוונה פה גם לגידול, כי ברגע שאדם זוכה למשפחה, הוא עצמו מתרבה ומתגדל על ידי זה. ממשיך הרבי בסעיף ג', למה אנחנו חייבים לומר שפרינו זה מלשון גידול וברכה? אולי נפרש שכוונת הדברים לא לזרוע חרב במשך כל הדורות. אולי הקדוש ברוך הוא בירך אותו בנכדים? והרי למדנו כבר לעיל בפרשת ויירה שבני בנים כבנים. ויעקב זכה ל-12 ילדים בנים ודינה. אולי כוונת הפסוק פה, כי אתה הרחיב השם לנו ופרינו בארץ, לא מלשון גידול, ברכה, אלא כוונת הדברים שתזכה באמת למשפחה גדולה, לא הבנים, הנכדים. אומר רש"י, שים לב לפסוקים. הפסוק אומר, אתה הרחיב השם לנו ופרינו בארץ, ונפוש בארה. איפה נולדו בני יעקב? בארץ או בחוץ לארץ? בחוץ לארץ. אי אפשר לומר שהכוונה לנכדים, כי ברכת השם ליצחק בבאר השלישית ששמה רחובות, כי אתה הרחיב השם לנו הרחבה ופרינו בארץ. אומר רש"י, אם כך, כוונת הדברים לגידול וברכה אצל יצחק בעצמו. לא הכוונה כאן לבנים, כי הם רק שניים. לא הכוונה לנכדים, כי הם לא נולדו בארץ. הברכה היא ליצחק בעצמו, שהוא יגדל והוא יתברך, והוא בעצמו יהיה מבורך בריבוי וגדלות. ורש"י גם מעתיק את לשון התרגום, למרות שכל אחד יכול לראות את התרגום לבד, מכיוון שבתרגום כאן יש גרסאות שונות. יש גרסה כאן בתרגום, לא ונפוש, לא שיצחק יתרבה, אלא יש עוד גרסה בתרגום ויפשנינה. ויפשנינה הכוונה לומר שהקדוש ברוך הוא ירבה אותנו. אבל רש"י רוצה לדייק, תדע, הברכה היא לא שהשם רק יברך אותנו, אלא שאנחנו נזכה לברכה שאנחנו מעצמנו נתרבה ונתגדל. מה הכוונה שאנחנו מעצמנו נתברך ונתגדל? הרי כל ברכה שאדם מתברך זה הכל בזכות השם. השאלה על מה הפסוק מדבר. האם הפסוק מדבר כרגע על ברכת השם, או שהפסוק מדבר על זה שרואים את האדם ואומרים הוא זכה לברכה. מדברים לא רק על מה שהשם מברך אותו, מדברים עליו. הברכה העוצמתית היא שרואים איך שהשם בירך את האדם והוא ממש מבורך. זאת אומרת, שקורא לאדם איזה נס, הוא אומר, ראיתי פה יד השם. אבל שרואים אדם שמתנהג בצורה טבעית והוא מבורך, אומרים, האדם הזה זכה שהוא בעצמו מבורך ומגודל. בוודאי שזה באמצעות ברכת השם. ומכיוון שרוצים להדגיש כאן את המעלה של יצחק בעבודה בכוח עצמו, לכן מדגישים את התרגום ונפוש בהערה. כלומר, כאן מדברים על זה שאנחנו נהיה כל כך מבורכים, יצחק וביתו. עד כאן פירוש הדברים בפשוטו של מקרא. ממשיך הרבי בסעיף ד' ומבאר את העניין ביינה של תורה, עניין עיקרי ויסודי בעבודת האדם. מהי ברכת השם? שאתה תצליח להרחיב את הכלים. זוהי הברכה. הרי הפסוק אומר, כי אתה הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. כלומר, מדברים כאן על שלב ראשון, ברכה מלמעלה. אתה הרחיב השם לנו זה דבר שמלמעלה. ונפוש בארה זה עבודת האדם. הפסוק בא ללמד אותנו יסוד עיקרי בעבודת השם. התכלית של כל הברכות שהשם מרחיב לך, זה כדי שאתה תעשה עבודה. ונפוש בארה. איך האדם עושה ונפוש בארה? איך האדם מתרבה? שאדם עושה עבודה אישית.
אם האדם מחכה כל הזמן לברכת השם, כי אתה הרחיב, בלשון החסידות הוא מחכה כל הזמן להתערות הדלאילה, למתנות מלמעלה. יהיה מתנות ויש מתנות, אבל הברכה הכי גדולה שאתה תעבוד, כי תכלית כוונת בריאת העולם והאדם על ידי הקדוש ברוך הוא, ההרחבה הכי גדולה היא שהאדם יתייגע ויעבוד כביכול בכוחות עצמו. כנאמר בפסוק, אדם לעמל יולד. ובאיזה אופן האדם צריך לעבוד עם העולם, עם הארה, עם הארץ, להגיע לכזה מצב שהאדם כביכול מוסיף גם על הבריאה שנבראה על ידי הקדוש ברוך הוא. כלומר, האדם צריך לגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם על ידי תורה ומצוות, גם במקומות כאלו שמצד הבריאה האלוקית לא ניכר הקדוש ברוך הוא בגלוי. אבל אתה, על ידי העבודה שלך, תהיה שותף למעשה בראשית, וכלשון המדרש, מה הקדוש ברוך הוא בורא עולמות, אף אביכם בורא עולמות. יש כוח ליהודי להוסיף על הבריאה, לגלות אלוקות במקום שלא רואים את זה. לכן ונפוש בערה, אל תחכה שהשם ירבה אותך. השם נותן לך את הברכה כי ירחיב. ולכן זה מסתדר עם התרגום ונפוש. לא ויפשנינה, לא שעוד פעם תראה ברכת השם. אתה תראה ברכת השם בזה שאתה תעבוד ותעמול. ואז אתה תראה שאתה יכול להרחיב אפילו את המסגרת האלוקית כביכול. כי השם נתן לאדם כוחות להרחיב את המסגרת האלוקית שהשם ברא את העולם. שואל האדם, רגע, השם ברא את העולם, והוא ברא את העולם עם הגבלות. אני בן אדם נברא מלאך, יכול להוסיף על מה שהשם ברא בתחילת הבריאה? השם ברא הרי עולם מושלם. אומר הפסוק, כי אתה הרחיב השם לנו. הכוח שאתה יכול להרחיב בבריאה, הכוח שאתה יכול להוסיף בבריאה, זה בא מהקדוש ברוך הוא. הרחיב ונתן לבני ישראל את הכוח שלמעלה ממדידה והגבלה. יהודי יכול, וזה התפקיד שלו, לבטל את ההגבלות האלוקיות שהשם שם בעולם ולהרחיב. זה הכל מתחיל מעבודה רוחנית. תרחיב את העבודה הרוחנית שלך, תרחיב את השליחות הרוחנית שלך, במילא יהיה גם הרחבה בגשמיות. כי אצל יהודי ההרחבה הגשמית באה כתוצאה מההרחבה הרוחנית. ואז הוא יראה ונתנה ארץ יבולה, ארץ הקודש זה ארץ הצבי. המקום הגשמי מתפשט. אתה תרחיב בעניינים של עבודת השם, בתורה ומצוות, בגילוי אלוקות בעולם, ונפוש בערה, אתה תראה את ברכת השם, אתה תראה את פריצת המדידות וההגבלות, לא רק במובן הרוחני, אלא תראה את זה גם בחיים הגשמיים. ממשיך הרבה בסעיף A, ומחבר את זה עם פסוק בספר התהילים, שקשור עם שנה זו, תשפ"א. בתהילים מזמור פי א' 81. דרך אגב, פי א' זה מרמז להרחיב את הפה. פי א', תביא את הא' את אלופו של עולם, תרחיב אותו בפה שלך, שהפה שלך יתרחב עם אלופו של עולם. ימי שנותינו בהם 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה. כלומר, התוקף של העולם זה גיל 80. שאדם זוכה להגיע ליותר מ-80 שנה, זאת אומרת, הוא הרחיב את ההגבלות של הטבע. ולכן הוא אומר מזמור פי א', אני מרחיב גם על הפי, גם על ה-80 שנה שהשם בירך אותי, אני עוד מרחיב על זה ביתר שאת. מה נאמר במזמור פי א' בתהילים, שקשור עם השנה שלנו, להרחיב, לעבור את הגבול של ה-80, שזה גבורות, ואם בגבורות 80 שנה, נאמר בתהילים פי א', ואנחנו אומרים את זה כל יום חמישי בשיר של יום, ואומרים את זה בתחילת התפילה בעודו, אנוכי השם אלוקיך, המעלך מארץ מצרים, ארחב פיך ועמלאו. בפסוק הזה יש את השלבים שדיברנו לעיל. דבר ראשון, אנוכי השם אלוקיך, המעלך מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא אנוכי, הוא בעצמו מעלה אותך מכל המיצרים. מה נדרש ממך? שלב ב',
ארחב פיך ועמלאו. האדם צריך לעשות, להרחיב את הפה יותר מכפי מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו מצד הבריאה. תרחיב יותר ממה שהשם נתן לך. התפקיד שלך להוסיף ולהרחיב את הבריאה. שואל האדם, אני יכול להרחיב את הפה שלי יותר ממה שהשם נתן לי? הרי מי שם פה לאדם? קדוש ברוך הוא. איך יכול להיות שבן אדם ירחיב את הפה, ירחיב את הכלים שלו, ירחיב את יכולת הדיבור שלו והנתינה שלו? הרי האדם נקרא מדבר, האדם משפיע דרך הפה. להרחיב את הפה, לדבר יותר ולהשפיע יותר. על זה הפסוק אומר, תסתכל בתחילת הפסוק. שלב א', אנוכי השם אלוקיך מלך מארץ מצרים. ארץ מצרים מבטאת את כל המיצרים והגבלות. הקדוש ברוך הוא מעלה את בני ישראל מכל המיצרים והגבולים. בשביל ופרינו בארץ. הפסוק לא אומר אנוכי השם אלוקיך המוציאך מארץ מצרים. אנוכי השם אלוקיך המעלך. הקדוש ברוך הוא מעלה אותנו מעל כל ההגבלות שיכולות להיות. מצרים זה שם כללי לכל המיצרים והגבלות. ולכן מכיוון שהשם העלה אותך לכזה מקום, שאתה יכול להרחיב את כל המיצרים והגבלות, התפקיד שלך לבטל את ההגבלות של בעולם, התפקיד שלך להרחיב את הידיעות שלך בתורה, התפקיד שלך לחדש בתורה, בלשון הזוהר הקדוש להפש עלה, לפוש, להתרחב, להגדיל. זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, שיהודי יוסיף על ידי העבודה שלו, והוא מקבל על זה כוח. כלומר, הגבול נפרה כדי לפרוץ את הגבול, כדי לגרום השפה על הגבול. זה מסביר לנו מה שהגמרא מספרת במסכת בבא בתרא, שהיה איזה רשע ששאל את רבי עקיבא, אם אלוקיכם אוהב עניים, מפני מה אינו מפרנסם? אתם אומרים שצריך לעזור לעניים? למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לכם, נותן לעניים באופן ישיר? אמר לו רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות אותנו במצוות הצדקה, כדי שננצל ממידה של גיהינום. בזכות צדקה. אמר אותו רשע לרבי עקיבא, שאתם נותנים צדקה, אתם מתחייבים לגיהינום. ולמה? הוא הביא לו משל. משל למלך שכעס על עבדו, שם אותו בבית האסורים, וציווה שלא יאכילו אותו ולא ישקו אותו. הלך אדם אחר והאכיל והשקע אותו. כשהמלך שמע את זה, הוא לא כועס עליו? אתה משנה את מה שאני אמרתי? אומר אותו רשע לרבקי, ואתם עבדים. כתוב כי לבני ישראל עבדים. אז אם הקדוש ברוך הוא עשה אתכם עניים, מה אתם נותנים צדקה? אתם מפירים את המסגרת שהקדוש ברוך הוא רצה שפלוני יהיה אני? ענה לו רבי עקיבא, אני אמשול לך משל הפוך. מה הדבר דומה? למלך בשר ודם שכעס על בנו וכבשו בבית האסורים וציווה שלא להכילו ולא להשקוטו. הלך אדם אחר והאכיל והשקע את בן המלך. כשהמלך שמע את זה, הוא שלח דורון לאותו בן אדם, כי אנחנו קרואים בנים. אם המלך שם את הבן שלו במאסר, הוא רוצה שיהיה אחד מהאנשים שיבין שירחמו על הבן ויתנו לו. בזכות זה אנחנו זוכים להינצל מדינה של גיהנום. ובני ישראל נקראים בנים של הקדוש ברוך הוא, בין כך ובין כך קרואים אתם בנים. בניים, להחליפם באומה אחרת אי אפשר. נשאלת השאלה, ממה נפשך? הקדוש ברוך הוא ברא את העניים באופן של עניות? אז מה פירוש שאנחנו משנים את הרצון האלוקי ונותנים צדקה? עונה רבי עקיבא ואומר, בני ישראל הם בנים של הקדוש ברוך הוא. אם הם בנים, דבר ראשון צריך לתת להם. בני המלך אסור שיהיו עניים וחסרים. דבר שני ובעומק יותר, רבי עקיבא עונה לו, אתה יודע איך אנחנו יכולים לשנות את התוכנית האלוקית? כי אנחנו בנים. ומכיוון שאנחנו חלק אלוקם ממעל ממש, כמו שבן הוא חלק מהאבא, יש לנו כוח לפרוץ את ההגבלות. לא רק שזה לא הפך רצונו, זה הרצון שלו בתור בנים, ונותן לנו כוח שנפרוץ את ההגבלות. כלומר, רבי עקיבא עונה בתשובה שני פרטים.
אותם יהודים עניים הם בנים של הקדוש ברוך הוא, והמלך לא מוכן שהבנים יתייסרו. לכן תיתנו להם, והמלך שמח עם זה. הוא עונה עוד דבר עמוק. אנחנו הנותנים הם בנים, ומכיוון שהנותנים הם בנים, והם חלק אלוקם ממעל ממש, הם קיבלו כוחות לפרוץ את התוכנית האלוקית. זאת אומרת, לא רק שהעניים המקבלים הם בנים וצריך לחוס עליהם, הנותנים הם בנים, ובנים קיבלו כוח לפרוץ את ההגבלות. ומי נתן להם כוח על זה? כי אתה הרחיב. אנוכי השם אלוקיך, המהלכה מארץ מצרים, הוצאתי אותך מכל המיצרים, שאתה יכול לפרוץ את ההגבלות והסדרים שאני קבעתי. והקדוש ברוך הוא מבטיח ונותן כוח שהעבודה שאנחנו נעשה תעשה פירות ותגיע לתכלית שלה, שאנחנו נפעול אוספה בעולם, ארחב פירה ואמלאו. אתה תעשה את החלק שלך להרחיב כמה שיותר, ואני אמלא את פיך. כמה שתרחיב יותר, כמה שתגדיל את התוכנית האלוקית, אני אמלא עוד ועוד. זה מה שהפסוק אומר בתהילים, וזה מה שכתוב בפסוק בתורה בפרשת תולדות. כי אתה הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. זה לא רק תפילה, זה לא רק בקשה, ספק אם זה יתקיים. זה באופן ודאי. אנחנו מובטחים שאם אנחנו ממלאים את הרצון האלוקי ועושים את העבודה שהוא דורש, אנחנו נגיע לתכלית להרחיב את הגבולות האלוקיים מצד הבריאה. אנחנו נגרום שיהיה ופרינו בארץ, יהיה גידול והרחבה עד אינסוף. ורשי אומר כתרגומו, ונפוש בערה. מה רשי רוצה לרמז בזה? לשון תרגום זה לשון חול. תדע שמתי שאתה תרחיב בעניינים הרוחניים, תגדיל את הכלים, אתה תפעל הרחבה והוספה לא רק בעולם איכשהו בלשון הקודש. נכון, עולם זה לשון הלם ואסתר. אתה תצליח בהרחבה הרוחנית שלך לפעול, שאפילו בעניינים של חול, שלכן אומרים את זה בלשון תרגום, גם בהם אתה תראה הרחבה. אתה תראה הרחבה ברוחניות, תראה הרחבה בגשמיות, ותראה הרחבה גם בדברים שהם דברי חול, שלכן אומרים אותם בלשון תרגום, גם בהם אתה תראה את העניין של דירה בתחתונים. כשאנחנו נשלים את העבודה, להרחיב את הגבולות, לפרוץ את הגבולות, כמו שהרבי מדבר כל הזמן, הוא פרצת, משיח נקרא איש פרצי, פרזות תיישב ירושלים, שהעבודה הזאת תתושלם, אנחנו נראה את גילוי, את קיום היהוד, ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר, כי פי השם דיבר.